היי, אם הגעת לכאן, כנראה שאת עצמאית ואת מחפשת איך לפתח את העסק שלך ואת עצמך. שמי עדי פז, ובסרטון הבא אני רוצה לדבר איתך על איך לסלול את הדרך שלך להיות עצמאית מלאת עוצמה. אם את עדיין לא מרגישה שהגעת לשיא שלך בעסק, את מרגישה שמשהו חסר ואת לא לגמרי מממשת את החלום שלך. אם את מרגישה שאת מאבדת את עצמך בין כל הנוסחאות המפחידות של שלל המוצרים והפתרונות שיש בשוק, ואם את מרגישה שלעשות כמו כולם זה לא לגמרי נכון לך, ואת מחפשת דרך אחרת, יותר מותאמת עבורך, ייתכן מאוד בסדרת הסרטונים חזקה מהרוח לעסקים תעזור לך לסלול את הדרך הנכונה כדי לעבוד על העוצמה העסקית שלך. בעשר שנים האחרונות עזרתי לאין ספור עצמאיות לסלול את הדרך המיוחדת שלהן להצלחות יוצאות דופן. מתוך העבודה שלי בליווי להצלחה אני הבנתי שאת הוא הכלי החשוב ביותר שלך ושל העסק שלך. אני מאמינה שאת צריכה להשקיע בבן אדם שאת, בעצמאית שאת, כי רק כך את תוכלי להוציא החוצה ותוכלי להגשים ולממש את כל מה שאת חולמת מבפנים החוצה. כי לכל אחד מאיתנו יש את החששות ואת הדברים שאנחנו נמנעים מהם, הפחדים שעוצרים אותנו. ולכן ריכזתי עבורך מספר שיעורים חשובים שיעזרו לך להמשיך ולפתח את העוצמה האישית והעסקית שלך. את הסרטונים מלווה דף עבודה כדי שתוכלי להמשיך ולהעמיק בשיעורים שאני מציגה בסרטונים. אז נתראה בהמשך הסרטונים. בהצלחה!